הסיפור הבא כבר מעורר סערה. ההחלטה של אוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע להעניק פטור ממבחן פסיכומטרי רק לסטודנטים מהמגזר הערבי. במקרה שלהם תסתפק האוניברסיטה במבחן קבלה המבוסס על החומר הנלמד בבתי הספר התיכונים במגזר. אנחנו משוחחים עם ציפורה חלפון, שלום לך. שלום, ערב טוב. ציפורה, יושבת ראש מתנדבי האגודה למען החייל, פעילה חברתית, גם אימא לשני לוחמים. את קוראת את הכותרת הזאת בעיתון, סטודנטים מהמגזר הערבי התקבלו לבן גוריון ללא פסיכומטרי, וצריך לומר, כולנו בעד ששערי האקדמיה ייפתחו בפני עוד ועוד אוכלוסיות חלשות, אבל למה רק לערבים אנחנו שואלים? את השאלה הזו אתה באמת, אמיר, צריך להפנות לסגל של האוניברסיטה, למי שבעצם מקבל פה החלטות. זה מה שאנחנו שואלים כאן בעיר, תושבי העיר, סטודנטים, חיילים משוחררים, אמהות לילדים לוחמים שרוצים להתחיל ללמוד, שסיימו צבא, ועדיין לא קיבלנו תשובה. אמנם נקבעה פגישה עם נשיאת האוניברסיטה ב-14 לחודש, אז נצטרך לחכות לראות מה היא אומרת. אנחנו כרגע לא מתכוונים לשבת בשקט בחיבוק ידיים, כן. ומתכוונים להילחם על הזכות שלנו להעניק את אותה הטבה גם לילדים שלנו, בטח ובטח גם לחיילים משוחררים, ללוחמים, לקבוצות החלשות שיש פה בעיר, כמו האתיופים, חד-הוריות, גמלאים, נכים, חרדים. כלומר, את אומרת, ציפורה, למעשה אותה הטבה שבאה לפתוח את שערי האקדמיה ולאפשר לסטודנטים ערבים, בדואים במקרה הזה של בן גוריון, לא מוענקת לאוכלוסיות חלשות נוספות שקיימות שם בדרום. למה זה קורה? כן, לפי הכותרת שפורסמה בעיתון בסוף שבוע, ולפי כל הידיעות, וגם לפי ההודעה שיצאה בתקשורת מטעם האוניברסיטה, שאותה הטבה מיועדת בלבד למגזר הבדואי, והם פטורים מלעבור את הבחינה הפסיכומטרית. הם יוכלו להיכנס ללמוד תואר ראשון עם בחינה שתבחן אותם על החומר שהם סיימו את כיתה י' ב'. ואם אנחנו מדברים על קבוצות מוחלשות, עד כמה וכמה יש פה בבאר שבע המון קבוצות שזקוקות לזה. כן, מעניין גם לקרוא את התגובה של אוניברסיטת בן גוריון, שאומרת שמדובר בתוכנית שניתנה כבר, שהוכרזה למעשה כבר לפני 4 שנים, תוכנית מיוחדת, ראשונה מסוגה בישראל. כלומר, הם מתפארים מאוד במהלך הזה, ששוב נדגיש, לא ניתן לכל הקבוצות. לצערי אמיר, ההודעה הזו על התוכנית שהחלה לפני 4 שנים, אני לא פגשתי אותה בשום ידיעה או מודעה בעיתון. ברור לך, כמו שאתה מכיר אותי אולי, ככה מהעיר באר שבע, אם היינו שומעים על זה לפני 4 שנים, אין לי ספק בכלל שהיינו נלחמים, כמו שאנחנו נלחמים כרגע. ואני חושבת שזה מאבק שהוא מאבק צודק, שהוא רק החל. אנחנו רק בתחילתו של המאבק הזה. אני יכולה להגיד לך שהיום קיבלתי עשרות טלפונים, המון פניות מאנשים שמחכים ורוצים פשוט לצאת לרחובות ולא לוותר על הזכות שלהם לקבל את אותה הטבה. פנו אליי סטודנטים לרפואה וסטודנטים למשפטים ורואי חשבון שסיפרו לי שבשביל 2 נקודות שהן לא עברו את הפסיכומטרי הם נאלצו ללכת וללמוד מחוץ לעיר באר שבע, בזמן שיש להם אוניברסיטה מתחת לבית. הדבר הזה לא יכול לעבור לסדר היום, ואני מצפה באמת מכל מחזיקי התיקים ברמה הארצית, כמו, לא יודעת מי נותן את התקציב, להערכתי זה משרד החינוך והמועצה להשכלה גבוהה, לא לשבת בחיבוק ידיים, ובוודאי להתערב ולהביע את העמדה שלהם בנושא הזה. יש פה משהו שהוא לא צודק. אוקיי, ציפורה חלפון, נמשיך ללוות את הסיפור הזה. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. תודה, אמיר.